65 שנה חלפו והכאב לא חלף. נהפוכו. הניסיון של הממסד להשכיח מעיני הציבור הישראלי את הנכבה ולאיים באמצעות חוקים נגד אלו שיציינו אותה, רק מחזקים סטודנטים וסטודנטיות, יהודים וערבים, לקיים במשותף את הטקס כפי שהתקיים באוניברסיטת תל אביב ב-15 במאי. قائمة ببعض من أسماء القرى المهجرة الشيخ مونس السوالمة الجمامة خربة عطير العوجة حسان الخضر وادي فوقين في 6/5/48 دخلت الميليشيات الصهيونية المسلحة وهدمت القرية شردت أهلها البالغ عددهم حوالي 863 تهجروا ما بين حمص ودرعا في سوريا مخيم عين الحلوة في لبنان מציעים לאזרחים היהודים בארץ להזדהות, לצאת ממשחק סכום האפס של הימין ולהכיר בכך שהעתיד המשותף באמת של שני עמים בארץ הזאת חייב להיות מבוסס קודם כל על הכרה בעוול ועל ניסיון אמיתי ועמוק לתקן אותו, ככה שהטקס הזה הוא אחד הדברים שבעיניי מרגשים מכל ומעוררים תקווה למי שרוצה באמת לחיות כאן בשוויון. פעילי ימין הפגינו במקום במחאה על עצם קיום הטקס ובדרישה לבטלו. באמת סליחה שהשם היהודי ניצח במלחמה שלא הוא התחיל? בושה ורפא לצביעות, אתם חוגגים את הנכבה? תיעוד מלא של הטקס ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית.